כולם יודעים שעל המשפחה שלי אני לא מתפשרת. לא על האיכות, בטח לא על המחיר. גם כשהם רוצים האיכות של נתחים פרימיום, כמו בקצביית בוטיק, אני יודעת שבחצי חינם יש את זה גם. וגם כשהם חייבים פילה סלמון טרי טרי ישירות מהדייג. ישירות מהדייג. אני יודעת שבחצי חינם יש את זה גם. וגם כשמתחשק ירקות קרנצ'ים ויפים ישר מהשדה. אני יודעת שבחצי חינם יש את זה גם. בחצי חינם יש גם וגם. גם הבשרים, גם הדגים, גם הירקות והפירות הכי טריים. וכל זה גם במחירים שיחסכו לכם. חצי חינם, גם הכי טוב וגם הכי משתלם.